אז אנחנו בתערוכה של פרנצ'סקו פיניציו, שנפתחה עכשיו במובי מוזיאוני בת ים. לתערוכה קוראים ARK PARK CRAFT RAFT CLINIC CLUB PUB. בעצם המוזיאון הפך להיות חלל אחד שפרנצ'סקו פיניציו השתלט עליו, ויש לנו כאן בעצם סדרה של כמו עסקים או חנויות, זאת אומרת כל מקטע במוזיאון הפך להיות איזשהו אופציה לסוג של עסק, שבעצם זה בנוי על עבודות של פרנצ'סקו פיניציו מ-10 השנים האחרונות. אני חושבת שזו תערוכה טובה, מורכבת, מעניינת, עם תכנים שהם רלוונטיים. מרגישים שיש פה מישהו שהוא שם, והוא לא... וזה לא נראות של משהו, אלא אתה מרגיש את הבן אדם דרך העבודות שלו. The turnout looks good. There seem to be a lot of people and they seem to be enjoying themselves. I think it resonates with the local audience because of the materials, but also because working locally and having gained some familiarity with the environment as a result of repeated visits over the last 3-4 years. נראה לי מה שמדהים בתערוכה זה שכל המוזיאון כאילו הופך להיות מין מלא מועדונים קטנים, אבל ביחד פתאום נוצר כאילו חלל אחד שכאילו יש את כל העבודות ביחד, וזה כאילו המועדון המושלם. בגדול זה מאוד מרגש, כי זה בשביל מישהו שראה את כל העבודות בתמונות, אז לחוות את זה במציאות כאילו בחלל אחד זה מדהים. אני מאוד מקווה שאנשים יבואו למוזיאון ויתחילו להשתמש בעבודות. זאת אומרת, יש בחנות בגדים, יש פאב, יש שם איזשהו הזמנות בעצם לאנשים לגלם את הגופה של לנין. I'm really enjoying to be here because it's very play like very playful, and you can play with each exhibition, you can put yourself in. This is the most important thing. לידינו יש משדר חלומות רב קולי, שאנשים יכולים להקליט את החלומות שלהם במספר הטלפון הזה, ואז ישמעו את החלומות שלהם בעבודה, ואפשר לשכב שם ולשמוע את החלומות. It's like a foreign body, but everyone seems to understand what's happening inside this foreign body, which is a nice feeling.